בשוודיה בשביל ללמוד בעצם מי שפיתח את הנושא הזה, מי שהמציא את המכשיר שבו אנחנו בעצם משתמש. זו שיטה שקיימת בערך 60 שנה, זה לא משהו חדש. הפיזיולוגיה של הריאה ידועה, ואנשים מאוד חכמים ב-200 שנים האחרונות חשבו על הדברים, אבל רק ב-10-15 שנה האחרונות זה נכנס בעצם לשימוש שיטתי, ואני מקווה שנוכל להכניס את זה לכאן. הערך שנמדד הוא LCI, כמו ה-FEV1 שאנחנו מכירים, אבל המכשיר עצמו לא נקרא LCI, המכשיר עצמו נקרא, נראה בהמשך. הערך שנמדד הוא LCI. דבר ראשון, מילה אחת לגבי ה-FEV1. ה-FEV1 בעצם הערך שאנחנו רגילים ומכירים, כולנו מחכים לשמוע מהי התוצאה שלו תמיד. נמדד על ידי ספירומטריה, וזה מכשיר שגם כן נמצא לפני הרבה שנים ומשמש למדידה של זרימה מדרכי הנשימה. והזרימה הזאת מאוד מאוד חשובה, כי אנחנו יודעים שהיא יורדת במקרה שיש חסימה. ועד היום, אפילו שהרבה מאוד אנשים מאוד חכמים ברחבי העולם ניסו למצוא דרך אחרת לזהות בעיה במחלת הסיסטיק פיברוזיס, ולא רק ב-CF, בצורה טובה, לא הצליחו למצוא שיטה טובה יותר להעריך חומרת מחלה מאשר בהתקדמות מחלה, מאשר ה-FEV1, וגם ה-LCI שאני מדבר עליו לא מחליף את ה-FEV1. אוקיי, ה-FEV1 עדיין נשאר וישאר בעצם חשוב לדעת, בעצם אנחנו לא מביאים בשורה חדשה, אנחנו מוסיפים. אבל למה אנחנו צריכים משהו נוסף? אז לפני שנתיים היה כאן פרופסור פידנס מהולנד שדיבר איתנו על דרכי אוויר קטנות, פה בערב הורים אם אתם זוכרים, ודיבר איתנו על משמעות של FEV1 ו-CT, והוא הראה כאלה תמונות. הוא הראה שיש חולים עם FEV1 שבהם יש מחלה מינימלית, בסך הכל הם בריאים, ויש לעומת זאת חולים עם FEV1 של 85, כן, שיש להם מחלה מפושטת ומשמעותית, ואיך זה יכול להיות ששני החולים האלה יש להם את אותו FEV1. זאת אומרת שיש כאן איזושהי בעיה. ה-FEV1 כנראה לא מסביר לנו את כל לא נותן לנו את התמונה המלאה. ובעצם כשאנחנו מסתכלים על ריאה, ואנחנו מסתכלים על עיבור של ריאה, זה ריאה ששפכו לתוכה, בוא נגיד, צבע, אנחנו רואים שיש אזורים מסוימים שיכול להיות שלא כל כך מוזמנים. אזורים שלא נכנס אליהם טוב אוויר. כי באזור הזה יש חסימה. האזור הזה לא מאוברר טוב. אבל כנראה שהחוסר עיבור של האזור הזה הקטן, ואולי פה גם קצת, לא משפיע על ה-FEV1. כי ה-FEV1 מודד זרימה, כמו שאמרנו, מודד זרימה, ועיקר הזרימה נמצאת בצינור הגדול, או בצינורות הגדולים, לפני הנשימה ובדרכי האוויר הגדולות, והוא כנראה לא מאוד מושפע בשלב הראשון. וכשעוד ועוד ועוד אזורים בריאה גם הם יהיו פגועים, אז גם ה-FEV1 יהיה. אבל בתחילת המחלה, כשיש אזור מסוים בריאה שהוא פגוע, הוא לא משנה בצורה משמעותית את ה-FEV1. ואנחנו צריכים בעצם למצוא שיטה להעריך בעיה בעיבור או בעיה במחלה, לא באמצעות ה-FEV1. ולכן המציאו את הדבר, מצאו את השיטה הזאת שנקראת MBW, בסדר, לא BMW, MBW, זה נקרא Multiple Breath Washer, שבאמצעות נשימה שלווה, פשוט נושמים כמו שאתם נושמים במנוחה, מדידה של ריכוז של גזים שנמשכים, וזמן, פשוט מודדים את הזמן, מזהים את הבעיה הריאתית. איך אנחנו עושים את זה? אז שהאוויר שאנחנו נושמים מורכב מכל מיני דברים, נכון? ממה הוא מורכב? מורכב מזיהום אוויר, זה נכון, אבל בעצם הוא מורכב בעיקר מחנקן. אוקיי, זה הדבר המרכזי שמרכיב את האוויר שאנחנו נושמים. יש חמצן, יש גזים אחרים, אבל 78% מהאוויר שאנחנו נושמים יש חנקן. גם כשאנחנו נושבים את האוויר, רובו של האוויר הננשף הוא חנקן, 78%. וגם כשאנחנו מסתכלים על הריאה, אותה ריאה הזאת, הריאה הזאת שמלאה באוויר היא רוב רובה מלאה בחנקן. וגם האזור החסום פה, יש בו אוויר, והוא ברובו מלא בחנקן. כמה רובו? 78% מלא בחנקן.
ואם עכשיו אנחנו ננשום 100% חמצן, מה יקרה? אנחנו ננשום 100% חמצן, ייכנס לנו חמצן, 100% חמצן לריאות, וכשאנחנו עכשיו ננשוף החוצה, אנחנו נוציא חלק מהחמצן שנשפנו, ונוציא גם חלק מהחנקן שהיה לנו בפנים. ועכשיו עוד פעם ננשוף חמצן, עכשיו נוציא קצת פחות חנקן, נכון? ועוד פעם, וככה לאט לאט אנחנו יכולים להוריד את כמות החנקן שיש לנו בריאות, אם אנחנו נושמים 100% חמצן. עכשיו, בריאה כזאת, שיש בה איזשהו אזור שהוא ככה לא כל כך מעוברר טוב, אולי פה, אולי פה גם, כאן גם אולי יש איזשהו חום קטן, אז אנחנו לוקחים נשימה עמוקה של 100% חמצן, וה-100% חמצן הזה מגיע גם לפה, אבל פחות, הוא בעיקר מגיע לאזורים שהם ככה מאוד פתוחים ויפים. ואז שאנחנו ננשוף החוצה, גם מפה לא כל כך יצא, כי האזור הזה הוא חסום. אז יישאר פה 78, אולי 77% חנקן, ויקח לנו יותר זמן עד שנצליח גם לפנות את כל החנקן מהאזור הזה. זה בעצם מה שהמכשיר שלנו בודק. אנחנו בעצם נותנים לבן אדם לנשום נשימה שלווה בתוך מסכה. בהתחלה אנחנו רואים כמות מסוימת של חנקן שאנחנו יכולים למדוד את הריכוז שלה, שהיא 78%. כי זה החנקן שיש באוויר. ובאיזשהו שלב אנחנו אומרים, בואו נוסיף עכשיו 100% חמצן. אם אנחנו מוסיפים 100% חמצן, מה יקרה לאוויר שהוא נושם? הוא ינשום בהתחלה רק 100% חמצן. כל החנקן ירד במדידה שלו. עכשיו הוא יוציא אוויר החוצה, יצא חנקן, אבל כמה חנקן יצא? קצת פחות מ-78, כי יש שם חמצן. והוא ינשום עוד פעם פנימה, ינשום החוצה, פנימה החוצה, פנימה החוצה, ולאט לאט לאט מה יקרה? רמת החנקן תרד. עד שהיא תתאפס. אנחנו נוציא את כל החנקן החוצה מהריאות, וזאת בעצם כל השיטה. אז הנה דוגמה של זה בשוודיה במקום שהייתי, זה נקרא פרופסור פן גוסטבסון, זה ילד עם CF בן 5, אתם יכולים לראות שהוא פשוט יושב ונושם, הוא אומר לו תנשום, תנשום, והוא מסתכל בטלוויזיה בכלל באיזשהו סרטון, נושם ונושף, יש לו שסתום על האף שלא יכניס אוויר מבחוץ לתוך האף. אנחנו יכולים לראות את החנקן שהולך ויורד. אוקיי, אז ככה ייראה המסך שגם אתם יכולים לראות אותו, זה החנקן, זה מה שמעניין אותנו. יש עוד כל מיני מדדים שפחות מעניינים אותנו, אבל זה החנקן, והוא 78%, אפשר לראות פה ל-78.69%. זה לדעתי, זה היה שלי בבדיקה שאני עשיתי. ואז מתחילים לנשום חמצן, אנחנו רואים שהחנקן יורד, נושפים, חנקן עולה, ככה ממשיך לרדת, עד שבאיזשהו שלב נהיה ממש כמות מזערית של חנקן שיוצאת החוצה מהריאות. זה נקרא ה-LCI. ומה זה בעצם ה-LCI? ה-LCI, אם להגיד את זה במשפט פשוט, זה כמה פעמים אנחנו צריכים לנשום את נפח הריאה שלנו כדי לרוקן אותה לגמרי מחנקן. אוקיי, וכשהייתי שם בשוודיה הייתה יחד איתי טכנאית של תפקודי ריאות, והיא אמרה שהיא מסבירה לחולים שזה בעצם לקחת פיילה של כביסה, עם כביסה מלוכלכת, ללכת לברז עם דלי, למלא אותו במים נקיים, לשפוך פנימה לתוך הפיילה של הכביסה, לשפשף, ואז לשפוך את המים החוצה. מה יוצא, איזה מים יוצאים החוצה? מים מלוכלכים, נכון? ואז הולכים עוד פעם, לוקחים עוד דלי, ממלאים אותו במים נקיים, שופכים לתוך הפיילה, שפשפים, מוצאים החוצה מים מלוכלכים, אבל קצת פחות מלוכלכים ממה שהיה קודם. וככה עושים עוד פעם ועוד פעם, עד ששופכים החוצה את כל המים המלוכלכים. כמות הדליים שאני הייתי צריך להשתמש בהם בשביל להצליח להוציא החוצה את כל החנקן מהריאות, אוקיי, לנקות את הריאות, לא שהחנקן הוא לא טוב, החנקן הוא טוב לנו בריאות, אבל לנקות את כל החנקן מהריאות, זה בעצם ה-LCI. כמה דליים כאלה אני הייתי צריך להכניס ולהוציא החוצה מהריאות. זה בעצם ה-LCI. זה מספר, 8 דליים, שזה הממוצע אצל בן אדם, יותר 10 דליים, 12, 14. כמובן שאם אנחנו חסומים יותר, ייקח יותר זמן עד שנצליח להוציא את כל החנקן החוצה, ואנחנו נצטרך יותר דליים בשביל להצליח להוציא את כל החנקן החוצה. ובגלל זה הבדיקה היא מאוד מאוד רגישה. עכשיו, למה זה טוב? אוקיי? האם זה בכלל יעיל? כי זה יודעים כמו